אלן, אני דן. אני פה כדי להגיד לכם, לא לזרוק אותו. לא משנה מה, לא לזרוק אותו. אין על החימום שלו, הוא הכי פשוט בעולם לטיפול, והוא ממש ממש בטוח. זאת אומרת, גם אם היה וקרה והייתה דליפת גז, אתה לא זה שתרגיש את זה. הוא לוקח את האוויר מבחוץ, זורק אותו חזרה החוצה. זה פשוט תנור מעולה, ואני פה כדי לספר לכם איך מתפעלים אותו, כדי שלא תעשו את הטעות הפטלית הזאת ותזרקו אותו לפח. אז קודם כל הדבר הראשון שאתם צריכים להכיר זה שפה יש מעין מגירה קטנה לבטריה. הבטריה הזאת היא מה שיוצרת את הניצוץ. אוקיי, אחר כך יש לנו פה את החיבורים. הוא מחובר, אבל החוט השני שלו מנותק. מה שצריך לעשות במצב כזה, יש פה חור. אנחנו מגלפים את החלק הזה של החוט, ואחר כך מכניסים אותו פה, יש לו מעין בית, שולפים אותו מכאן, ומלחימים לאחד הרגליים. החלק הזה הוא מה שלוקח את ההצתה ישירות לתוך התנור. את ההצתה אתם יכולים לראות בחלק פה. בפנים יש כמו פיילוט שנדלק, בודק שיש אש. רק ברגע שעוזבים את המקל, אז נדלק את האש הרצינית יותר. החוט הלבן הזה פה, הוא מביא את הזרם לכאן, לחלק הזה. החלק הזה יוצר פה את הניצוץ. פה יש לנו את הפיילוט. כשאתם משחררים את המוט, החלק הזה נדלק. פה בפנים, ביחד עם המוט הזה, יש מעין סוויץ' שמופיע בכל הרכבים מהסוג הזה הספציפי שלנו, בכל הסוויץ'ים שבאו מקוריים עם הרכב. מעין פחית קטנה כזאת, שעם כל סיבוב היא נוגעת, וזה בעצם מה שמעביר את הזרם. אליו מחובר מוט שיוצא בעצם במשיכה קלה, ויש מעין רגל כזאת שדוחפת את הפחית הזאת. צריך להזיז את המוט השחור הזה, צריך להזיז אותו טיפה הצידה. יש לו שני סטופים, ביניהם בעצם נכנס התעלה הזאת. התעלה הזאת בעצם תקבע בהמשך כמה גז ישתחרר החוצה וכמה לא. למרות שחדי העין יבחינו שבתכלס התעלה לא זזה מעבר לחלק הראשוני שלה, ואז אחר כך היא די נשארת באותה רמה פלוס מינוס. קיצור, עובדים עלינו. יש לו פה מעין מפרק כזה, שמעביר את הזרם לכאן, ואחר כך יש לו פה עכשיו אני רוצה לפרק את כל החלק הזה של המכלול. יש לנו פה בעצם את החלק של ההצתה, ופה כל החלק הזה של הגז הוא מוסתר מתחת לדבר כזה. איך אתם יכולים להבין איפה זה נמצא מתחת לרכב שלכם, הקופסה הזאת? אתם יכולים להפעיל את ההצתה מבלי ללחוץ, ובעצם יתחיל להישמע לכם טק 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 כזה של ההצתה מנסה להציד גז שלא מגיע אליה. ואתם יכולים להיכנס בזמן הזה מתחת לרכב ולנסות להקשיב מאיפה הטק טק טק הזה מגיע, עד שאתם מגיעים לקופסה הזאת. כל החלק הזה של הגז כמובן לא יוצא. אנחנו צריכים להוציא פה את החלק הזה של ההצתה. עכשיו, כדי להוציא את החלק הזה, אתם תראו שבפנים יש שני בורות. בשני הבורות האלה יש ברגים שצריך להוציא החוצה.
אוקיי, זאת מערכת הגז שלנו. החלק הזה, החלק הזה בא עליו בצורה כזאת. משכים אותו החוצה, ואז מתגלה לנו דיזות. יכול להיות שלפעמים צריך לנקות את הפייה שלהם. כדאי להכניס מחט בחלקים האלו. הדיזה של הפיילוט דקה יותר, ולפעמים מצטברת שם הג'יפה. אוקיי, אז אנחנו נפתח את החלק הזה, יש פה שתי ברגים. עכשיו, הרבה פעמים כל החלק הזה נהיה מלא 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 בג'יפה, והג'יפה הזאת כאילו מדביקה כל האזור הזה שם, ואז כאילו כשאתם לוחצים על המוט, הדבר הזה הוא בעצם מה שנלחץ. אם הוא עולה בצורה דביקה או איטית, כנראה שהבעיה היא פה, שפה פשוט יש הרבה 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 ג'יפה וצריך לנקות את זה. יש מסביב אטם. האטם הזה סופר חשוב להיזהר לא לקרוע אותו. אני אוהבת להחזיק לידי ספרי ברקסים. יכול להיות שזה יצא ממש ממש גרועה, כי אני די המצאתי את זה. מה שאני אוהבת בספרי ברקסים זה שהוא קודם כל הוא מתנדף בלי להשאיר זכר, ודבר שני הוא ממיס את כל הלכלוך. החלק הזה פה, עד שהוא מתחמם ויודע בוודאות שיש פה אש, ויש אש, יש הכל, אבל האש משום מה לא נתפסת, איך שאתם משחררים האש נעלמת. החלק הזה זז טיפה אחורה, והוא בעצם לא יודע שיש אש, הוא חושב שזה דליפה ולכן הוא לא משחרר עוד מהגז. אתם מסתכלים בתוך החלון ונראה שהאש קשה לה, אין לה אוויר, אין לה חמצן, היא מתחילה קצת ואתם שומעים חזרה את ה... את הטק טק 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 מנסה להתניע חזרה את האש, והוא מצליח עוד קצת ועוד פעם האש נחנקת ונגמרת. סביר להניח שהבעיה יכולה להיות שתי בעיות. הדיזה יכולה להסתתם הרבה פעמים, זה בעיה ראשונה. בעיה שנייה שיכולה להיות זה הערובה. הערובה, הראש שלה, הפתחים מסביב לראש שלה צריכים להיות שווים באופן סכמטי למצב שבו כל הערובה פתוחה לחלוטין. שעזרתי. זהו, שיהיה לכם בכיף עם התנור שלכם, כאילו, באמת. יאללה, ביי.